צהריים טובים לכולם, ברוכים הבאים לוובינר השבועי שלנו, לומדים SolidWorks. אנחנו נתחיל, שעה 2:30. היום אנחנו הולכים לדבר על Magnetic Mates. אני אציג את עצמי זריז, קוראים לי תום, מנהל אפליקציה פה בסיסטמטיקס, מתעסק בסולידוורקס ותוכנות נלוות. Composer, Visualize וב-PDM. אז על מה בעצם אנחנו הולכים לדבר היום? מה זה Magnetic Mates? אז בקצרה אנחנו נדבר על פיצ'ר שנקרא Asset Publisher. אנחנו נגדיר אותו באמצעות מה שנקרא Ground Plane, מישור הרצפה. נגדיר נקודות חיבור, Connection Points. ובסוף אנחנו בעצם נקשר בין הרכיבים השונים בהרכבה, בין אותן נקודות חיבור, ה-connection points, בעזרת מה שנקרא magnetic mates. לפני שנתחיל בהדגמה, אני רק רוצה להגיד שתרגישו חופשי לשאול שאלות, או בממשק ה-Q&A, או בצ'אט. אני לא מבטיח שאני אענה באותו הרגע, אבל אני אעשה מדי כמה דקות עצירה, לוודא שאני עונה על השאלות. אז בואו נעבור להדגמה. שנייה, נביא את ה-SolidWorks. טוב, אז בואו ניקח לצורך הדוגמה. אני מתכנן איזושהי מערכת משאבות למפעל, למתקן כלשהו, ובעצם הרעיון הוא שיש לי פה איזושהי מערכת שכוללת רצפה, איזשהו מישור משותף לכל הרכיבים, ורכיבים שמתחברים בינם לבין עצמם בכל מיני נקודות קבועות. עכשיו, המטרה שלי זה בעצם להקל על העבודה, ובדגש על מתן המייטים, זאת אומרת, החלקים השונים כבר בנויים, אני רוצה להרכיב את כולם, ובוא נניח שיש לי איזשהו מתקן מרכזי, משאבה מרכזית, ואני מחבר אליה כל מיני רכיבים נוספים, ובמקום כל פעם לבצע בין שניים לשלושה מייטים בשביל למקם את המשאבה במקום הנכון, אני יכול לבצע את זה בעזרת מה שנראה עכשיו. אז לפני שנתחיל עם ההרכבה עצמה, אנחנו חייבים לבצע איזה שהם שינויים, בעצם הכנות על הרכיבים עצמם. אז בואו נפתח את הרכיבים ונתחיל נקרא לזה הצ'ילר, אותו מרכז המערכת, אליו אני רוצה לחבר את המשאבות השונות. פחות משאבה, זה יותר מחליף חום, שאליו יתחברו משאבות. וכמו שאנחנו רואים, זה איזושהי מערכת שכוללת איזשהו מישור רצפה. אוקיי? יש לי פה רצפה משותפת לכולם. בסוף הרצפה הזאת היא אמורה לשבת על חלק הרצפה שלי כאן. ויש לי פה נקודות חיבור קבועות לכל מיני צינורות שונים, משאבות מסוגים שונים וכולי. אז איך אני מבצע את ההכנה הזאת? קודם כל אני רוצה לוודא שבנקודות החיבור יש לי באמת נקודה. זאת אומרת, זה יכול להיות קוד-קוד, כמו שאתם רואים פה, או שזה יכול להיות נקודה, אוקיי? במידה ואני רוצה איזושהי נקודת חיבור והיא לא קיימת, אני צריך לייצר אותה. אוקיי, אז בואו ניקח למשל את החיבור הכי ימני פה, שאין לו כרגע נקודה, ונרצה לייצר את הנקודה הזאת, אני אלך לרפרנס ג'יומטרי, אני אבחר בפוינט, אני יכול לעשות פוינט מסוג ארק סנטר, לבחור פה את האדג' ואני אקבל נקודה. אז בשביל לחסוך בזמן כבר עשיתי את זה מראש על שאר נקודות החיבור, ציירתי את הפוינט, ומכאן אנחנו יכולים להמשיך, ולעבור אל ה-Asset Publisher. אני אלך לתפריט ה-Insert, ובתפריט ה-Insert אני אחפש, סליחה, Tools, לא Insert, אני אלך לתפריט ה-Tools ואבחר ב-Asset Publisher. דבר ראשון שאני צריך לעשות בהגדרת ה-Asset Publisher זה להגדיר את הרצפה. בעצם העיקרון של כל הדבר הזה, של כל הכלי הזה, זה שיש לי איזושהי רצפה משותפת. אז בתור ground plane, בתור מישור הרצפה,
אני יכול לבחור כל מישור, או שאני אבחר איזשהו פייס של החלק גם. במקרה הזה, זה יהיה הפייס הזה שיסמל לי את הרצפה, יכולתי לבחור גם כל אחד מהפייסים האחרים, ויש לי אפשרות גם לתת לו איזשהו מרווח, אוקיי? איזשהו אופסט בין הרצפה האמיתית אל המישור הנבחר, במידה ואני צריך לשמור על איזשהו מרחק אחיד, כי הולך להיכנס שם משהו אחר. דבר הבא שאני אעשה זה אגדיר את נקודות החיבור הפוטנציאליות. בעצם אני לא רוצה להתחייב על נקודה אחת שבה יהיה חיבור, אני רוצה שבכל אחת מהנקודות האלו אני אוכל לבצע חיבור מהיר. אני יכול לתת שם לנקודה, בתיבה הורודה אני אבחר נקודה, ואני צריך לבחור כיוון. לא, אני לא נמצא באסמבלי כרגע, זאת אומרת, אני יכול להיות באסמבלי, אבל זה לא משנה באיזה רכיב אני נמצא, במקרה הזה זה מודל פשוט, זה חלק. אני עושה את ההכנה, בין אם זה חלק או תת סאב-אסמבלי, ולאחר מכן את העבודה, הרכבה עצמה, אני אבצע באסמבלי הראשי. ואני צריך לבחור כיוון. איך אנחנו בוחרים כיוון? בדרך כלל בסולידוורקס בחירת כיוון מתבצעת על ידי בחירת פייס מסוים או מישור מסוים, והכיוון שנבחר זה הנורמל המישור. ככלל, כשנבחר כיוון לנקודת חיבור, אני ארצה לבחור את הכיוון כך שהחץ פונה החוצה. אחרי שהגדרתי את הנקודה, נשאיר כרגע את השם שלה כקונקטור 1, לחץ add connector, ואני רואה שיש לי פה נקודה ורודה וחץ צהוב שפונה החוצה, זאת אומרת שהגדרתי נקודת חיבור ראשונה. הממשק נשאר פתוח ואני יכול להמשיך להגדיר את שאר נקודות החיבור. אוקיי, אחרי שביצעתי את הבחירה, אני יכול ללחוץ מכה שימני בעכבר, במקום ללכת כל פעם אל ה-Add Connector. וכל הנקודות מופיעות לי כאן, תחת Connecting Points, אני יכול להיכנס ולערוך אותן. וברגע שסיימתי, אני אלחץ על ה-V הירוק לאישור. שימו לב שאחרי שהגדרתי את האסט שלי, נוספה לי פה תיקייה בראשית העץ. זאת תיקיית ה-Published References. אם אני אפתח אותה, אני אוכל לראות פה את מישור הרצפה שלי, ואת חמש הקונקטורים שהגדרתי. אם אני רוצה לבצע שינוי באסט שלי, ברפרנסים, אני פשוט אלחץ מכה שמניע לתיקייה, Edit Feature, ואני אוכל לחזור אל הממשק ולבחור נקודות חדשות, לשנות נקודות קיימות, או את מישור הרצפה. נבצע שמירה. ונעבור אל הרכיבים הנוספים, בעצם אותן משאבות שאני ארצה לחבר אל הצ'ילר הזה. אז אני אחזור על זה, זאת אומרת, על התשובה שלי לשאלה של ניק, שהיא חשובה בפני עצמה. אני יכול לעשות את זה גם עבור אסמבלי וגם עבור פארט, בעצם כל מה שנחשב מבחינתי כאיזשהו קומפוננטה. נסגור את זה. ובואו נפתח את אחת המשאבות, פה כבר הכנתי מבעוד מועד את נקודת חיבור, אני רק אלך לטולס, אסט פאבלישר, מישור הרצפה במקרה הזה, זה שיהיה זה, ונקודת חיבור במקרה הזה תהיה לי רק אחת, אישור, שמירה, סגירה, ויש לי עוד רכיב נוסף. גם פה כבר הגדרתי את הפוינט, אני הולך לטולס, אסט פאבלישר, שור הרצפה שלי יהיה זה, וזאת תהיה נקודת החיבור. עושה שמירה ונסגור. אוקיי, עד לכאן, אם למישהו יש שאלה, זה הזמן המתאים לפני שאני עובר לשלב ההרכבה. אוקיי, אין שאלות, אז אני אמשיך. אז מה עשינו עד עכשיו? בעצם הגדרתי את כל אחד מהרכיבים שלי, קומפוננטות של הרכבה הראשית, רכיבים במתקן, לא משנה איך נקרא לזה, ועכשיו אני מגיע אל אותה הרכבה ראשית, אל הרכבת המתקן שלי. אוקיי, המתקן מכיל בעצם איזשהו חדר שיש בו רצפה, אני... עשיתי פה את הרצפה לצורך הדוגמה, אבל לא חייבת להיות רצפה בפועל, זה יכול להיות כל מישור שהוא, שתהיה לי חשוב להראות את זה לדוגמה.
והרצפה הזאת זה הרצפה עליה יושבים כל הרכיבים שלי. אוקיי? גם הקונדנסר, גם הצ'ילר, בעצם כל הרכיבים יושבים על אותה רצפה משותפת. אז מה שאני צריך לעשות זה להגדיר את ההרכבה שלי, בעצם להגדיר את הרצפה שלה. אז אני אלך אל ההרכבה, אלך ל-insert, reference geometry, ויש לי פה אפשרות של ground plane. אוקיי? שימו לב שב-reference geometry בסרגל כלים זה לא מופיע, צריך ללכת ל-insert, reference geometry, ground plane. אני בוחר את מישור הרצפה שלי. למעשה אני לא אדגים את זה עכשיו, אבל יש אפשרות לבחור יותר מגראונד פליין אחד בהרכבה. זאת אומרת, אם יש לי חדר עם כמה קומות, אני יכול באותה הרכבה לבחור כמה גראונד פליינס שונים, ולהשתמש בכל רכיב בגראונד פליין שונה. עכשיו, למי שזה לא היה ברור עד עכשיו, אני בעצם מבצע בחירה של מישור רצפה עבור החלק, ומישור רצפה בתוך ההרכבה, וברגע שאני אכניס את הרכיב, אותו חלק, אותה קומפוננטה לתוך ההרכבה הראשית, אוטומטית שני המישורים האלה יזהו אחד השני ויצמדו. זאת אומרת, נחסך לי פה, נחסכת לי עבודה של לבצע את המייט של קואינסידנט בין שני המישורים. זאת המשמעות של גראונד פליין, אם זה לא היה ברור עד עכשיו. כן, חנן, אני מרים את היד. מוזמן לשלוח שאלה, אם זאת שאלה. אם לא, אז שלום לך. אז אחרי שהגדרתי את הגראונד פליין, כל מה שנשאר לי עכשיו זה להתחיל להכניס את הרכיבים. אז בואו נעשה insert component. מתוך ה-insert component נבחר, בואו נתחיל דווקא מהצ'ילר, כי זה הרכיב המרכזי. אני מכניס אותו. ואני אזרוק אותו באיזושהי נקודה פה. עכשיו אני רוצה שתשימו לב שלחצתי וזרקתי אותו באיזשהו מיקום רנדומלי בהרכבה שלי, ולמעשה הוא כבר נצמד לרצפה. זאת אומרת, מישור הרצפה שהגדרתי עבור הצ'ילר, ומישור הרצפה שהגדרתי בהרכבה, נצמדו אחד על השני. לא עשיתי פה שום דבר מעבר. אוטומטית נוספו לי פה המייטים. כל זה בהוספה של רכיב, לא ביצעתי פה שום פעולה אחרת. אני הולך לקבע את הרכיב הזה לצורך הדוגמה, אני אעשה אותו פיקס, כי בפועל הוא יהיה מקובל לאיזשהו מקום, ואני לא רוצה להסתבך אחר כך בהמשך הדוגמה. ואני הולך עכשיו להכניס את שאר הקומפוננטות. בואו נתחיל מהקונדנסר, ואתם תשימו לב שברגע שהכנסתי אותו, אני מתחיל לראות את נקודות החיבור. יש לי נקודת חיבור ורודה אחת, על הקונדנסר שהכנסתי, ויש לי את כל הנקודות שהגדרתי על הצ'ילר. ברגע שאני אקרב את הקונדנסר אל אחת הנקודות, אתם יכולים לראות שנוצר קו, קו מחבר. זה בעצם המגנטיק מייט. אוקיי? ואתם יכולים לראות שמופיע לי פה הודעה למטה על המסך, שאני יכול לעבור בין הנקודות השונות, בעזרת הכפתור של סוגריים מרובעים. סוגריים מרובעים שמאליים יהיה לעבור בין נקודות החיבור על על הקומפוננטה שעכשיו הכנסתי. במקרה הזה זה לא יעשה כלום כי יש לי אחת. ואם אני אבצע את זה על עם סוגריים מרובעים ימניים, אז הוא יעבור על הקומפוננטה הסטטית, זאת אומרת זאת שכבר נמצאת בהרכבה. במקרה הזה אתם יכולים לראות שאני לוחץ עכשיו על סוגר ריבועי ימני, והוא מחליף לי בין נקודות החיבור השונות. ברגע שאני מצאתי נקודת חיבור שמתאימה לי, אני אלחץ פשוט על העכבר עם קליק, והקומפוננטה התיישרה בדיוק למקום. לשאלה של ניק, אם יש כמה בסיסים, איך הוא יודע לאן להתחבר? ברגע שיש כמה בסיסים, אז כשאני מוסיף את הקומפוננטה ב-insert component, הוא מאפשר לי לבחור לאיזה ground plane להכניס. ולשאלה של דור, תשמור אותה, אני אענה לך בהמשך, לדעתי זה 2015 או 2016, אבל אני אתן לך תשובה סופית בסוף הוובינר. אוקיי, אז ראינו את זה. בואו נכניס את הקומפוננט האחרונה. וגם פה, אותו הסיפור, בחרתי נקודת חיבור והוא התיישר. שימו לב שגם הרכיבים האלה התיישבו בדיוק על הרצפה איך שהגדרתי להם. נוספו לי מייטים בצורה אוטומטית.
ועוד דבר נחמד, זה שבעזרת המגנטיק מייטס, אני יכול גם בצורה מאוד פשוטה להזיז אותם. אם אני רוצה עכשיו להזיז את המשאבה השמאלית שלי פה, חיבור אחד ימינה, אני יכול פשוט לתפוס אותה, לגרור אותה, ולזרוק אותה אל המגנט הנוסף. אם אני אלחץ פה עכשיו, יכול, זאת אומרת, לחצתי על הסמל של המגנט, עכשיו עשיתי לו לוק. עכשיו אני לא אצליח להזיז אותו. אבל אם לא עשיתי לו לוק, אני יכול להזיז אותו בצורה מאוד מאוד פשוטה. אוקיי? האם יש שאלות נוספות? כל ברור? אם יש לך בעיות במידות של חיבורים, הוא צועק. לא, כי בעצם החיבור פה הוא לא תלוי מידה, הוא פשוט תלוי נקודה שהגדרתי. זאת אומרת, נקודה סגולה של, של החלק שהכנסתי, והנקודה הסגולה של החלק שכבר קיים בפנים, מתחברות אחת לשנייה ללא תלות במידות, מיקומים וכולי. אין פה איזשהו עניין כזה. אז הוא לא יצעק לי במידה וזה לא מתאים. זה משהו שאני צריך לוודא מראש, שבאמת החיבור תואם. נגיד במקרה הזה, זה קצת באוויר, אתם רואים, זה לא חיבור מושלם. זאת אומרת שבפועל יכולות להיות בעיות. כן, הדבר הזה בא לחסוך לך זמן. בסופו של דבר אתה מהנדס ואתה צריך לוודא שמה שאתה יוצר תואם למידות, אבל ברגע שעשית אחד ואתה יודע שהוא תואם, במקום להכניס עכשיו עוד 5 משאבות ולעשות על כל אחת מהם 4 או 3 קליקים בשביל למקם אותו במקום, אם תגדיר את המגנטיק מייטס והאסיד פאבלישר, תוכל פשוט לגרור אותם פנימה, למקם, להעביר אותם מנקודה לנקודה, וזה מאוד יקל עליך. אז מתי זה שימושי הכלי הזה? זה שימושי בכל מקום שבו יש לי כמה רכיבים שמתחברים אחד לשני ולכולם יש מישור ייחוס משותף. המקרה הקלאסי זה כל מיני מכונות שמורכבות מקומפוננטות שכולן יושבות על רצפה מסוימת, זה יכול להיות רצפת מפעל, מתקן משאבות, כל דבר כזה או אחר. אבל אפשר להיות גם יצירתיים עם הדבר הזה, למשל אני רוצה להרכיב, לא יודע, איזשהו כרטיס אלקטרוני, וכל הרכיבים יושבים עם אותו רצפה משותפת, ומתחברים אחד לשני, כל מיני קונקטורים, זה גם משהו שאני יכול לעשות, דורש טיפה יותר יצירתיות בשביל להבין מה מוגדר למה. המקרה הקלאסי זה באמת משהו כמו שראיתי פה, איזשהו מסוע שמתחבר אחד לשני, וכו'. אוקיי, מקווה שזה היה ברור, ואם לאף אחד אין שאלות, אז אני מיד אעבור לשלב הסיכום. אני פשוט מנסה לענות פה לדור על השאלה. אוקיי, אז לשאלה של דור, אז הפיצ'ר הזה קיים החל משנת 2017, זו הגרסה הראשונה שבה זה הופיע, ויש פה שאלה שפספסתי של אורן, האם מחייב מידות גבהים זהים? מה קורה אם גובה החיבור היה שונה? פה זה למשל היה יכול ליצור בעיה, אם גובה החיבור היה שונה, זאת אומרת, הגדרתי לו לשניהם את אותה רצפה ושתי נקודות חיבור, מה היה קורה אם זה היה שונה? האמת שזו שאלה מעניינת, אנחנו יכולים לבדוק את זה בפועל. אני פותח פה את המשאבה הזו, ואני אשנה פה את האסט פאבלישר, ככה שלמשל מישור הרצפה שלי יהיה דווקא המישור הזה. נעשה שמירה, נסגור, ונכניס אותו מחדש אל ההרכבה, ובואו נראה מה יקרה. יכול מאוד להיות שהפעם הוא באמת יצעק. לא, במקרה הזה בעצם הוא מכניס אותו פשוט לא בצורה נכונה. שזה מחזיר אותנו לתשובה שנתתי גם לניק, שבעצם הפעולה הזאת מסתמכת על זה שאני יודע שהדברים הגבוהים הנכונים ובמידות הנכונות. עשיתי את זה כבר על קומפוננטה אחת, ובעצם, שוב,
אנחנו מהנדסים, אנחנו צריכים לעשות את התכנון, ה-SolidWorks רק נותן לנו איזשהו כלי ופלטפורמה לעשות את זה. והדבר הזה זה פיצ'ר שבסופו של דבר נועד לחסוך לנו זמן. וידענו שהכל נכון, הכל באותו גובה, אני פשוט חוסך לעצמי את הקליקים הנוספים. לא הבנתי מה רשמת, במייטס רגיל זה לא היה קורה. כן, במייטס רגיל הוא היה צועק כמובן, זה לא מייט רגיל, אז אפשר לסכם את זה כחיסרון של הכלי. זה חיסרון של הכלי שהוא בעצם לא מטריע לי על שגיאות, אבל מצד שני, ברגע שאני יודע שהכל תקין, אני יכול לעשות את הדברים הרבה יותר מהר. אז כל כלי פה יש חסרונות ויתרונות, צריך להשתמש בהכל בצורה חכמה. בואו נמשיך הלאה. אז ראינו את ההדגמה. אז לסיכום, כשאני רוצה לעבוד עם Magnetic Mates, ואני רוצה בעצם, מה אני צריך לעשות, כל אחת מהקומפוננטות שלי שהולכות להתחבר אחת לשנייה, אני צריך להגדיר Asset Publisher. כל Asset Publisher כזה כולל מישור רצפה, Ground Plane, ו-Connecting Points, נקודות חיבור. אחרי שהגדרתי את זה, אני הולך אל ההרכבה הראשית, אותה הרכבה שבה אני מחבר בין כל הרכיבים. בהרכבה הזו אני מגדיר מישור רצפה, אני יכול כמה, וברגע שאני אגרור את הרכיבים, הם יצמדו ישירות אל מישור הרצפה שהגדרתי, ויצמדו אחד לשני בצורה מהירה עם הנקודות המגנטיות. אני אחזור בעצם על היתרונות והחסרונות שהצגנו. יתרון זה שבעצם ברגע שיש לי הרבה רכיבים שמתחברים אחד לשני, ולכולם רצפה משותפת, אני יכול לחסוך הרבה מאוד זמן והרבה מאוד קליקים ברגע שאני משתמש בשיטה הזו, כי הכל מתחבר לי לבד. מנגד, ראינו שזה בעצם לא שומר לי על דיוק, הוא לא מטריע לי על תקלות, ככה שאם יש לי בעיה במידות, בין אם תאימות בין הכתרים שאותם אני מחבר, או בין אם גובה שונה של חיבור, הוא לא מטריע לי. אז במידה ואני יודע שהכל תקין, אני יכול להכיל את הפיצ'ר הזה ולהתחיל להוסיף רכיבים. בשבוע הבא, יום חמישי, הוובינר האחרון של החודש, מחכה לכם עומרי עם מודל מניה. אוקיי? מי שעוד לא חווה וובינר של מודל מניה, הוא יודע מה זה, מדובר על איזושהי תחרות שנתית של SolidWorks, כל שנה יש כנס SolidWorks עולמי, שבו הם מציגים איזושהי חידה, מקבלים סרטוט וצריכים למדל את המודל הזה. אז אם אתם רוצים להשתתף, סליחה, בעצם אנחנו לא נעשה את זה תחרות, אבל בוובינר של שבוע הבא עומרי יפתור את החידה הזאת, ולכן אם אתם מתכוונים להשתתף, אתם יכולים, אני שולח פה בצ'אט קישור להורדה של דף הסבר עם הסרטוטים, אתם יכולים להוריד, לקרוא את ההוראות, לראות את הסרטוט, לנסות לפתור את החידה הזו, וביום חמישי הבא אתם תראו את הפתרון ביחד עם עומרי. אז זה מאוד מומלץ. רגע, יש פה בלגן של המצגת. בנוסף, אם אתם לא מכירים את הבלוג שלנו, יש לנו בלוג נהדר, כל שבוע בערך עולה פוסט חדש, אתם יכולים לראות את זה פה עכשיו בלייב, ממש היום ננהל את הפוסט למי שעובד עם PDM על איך עושים Paste as Reference. בנוסף, יש לנו ערוץ יוטיוב, יש פה פלייליסט שלם של סרטונים, אפילו הוובינר שאנחנו מעבירים עכשיו יעלה לשם בקרוב, ובשבוע הבא יעלה פוסט בבלוג שמסביר על המגנטיק מייטס, בעצם מה שעשינו היום ביחד עם הקישור לוובינר, אז אם תרצו להיזכר בזה בשלב מאוחר יותר, אתם מוזמנים. בשביל להגיע ליוטיוב, אתם נכנסים בעצם ליוטיוב, מחפשים סיסטמטיקס ופלייליסט של SolidWorks, יש לנו גם פייסבוק ולינקדין, והודעות בטלגרם, ויש לנו עוד שבוע אחד לסוף השנה, אז מי שברגע האחרון נזכר שהוא צריך עוד איזשהו רישיון, רוצה מדפסת או מחשב של לנובו, יש לנו מבצע נהדר, המוצר השני ב-50%, תזדרזו, כי אוטוטו נגמרת השנה והמבצע יסתיים, זו אחלה הזדמנות לקנות מוצר שני ולקבל ב-50% הנחה. זה הכל עד לכאן, אני אשאר פה עוד כמה דקות לראות עוד שאלות, וזהו זה, שיהיה לכם סופש נהדר, שמחתי להיות פה איתכם,
ונתראה בשבוע הבא.